ממש שתיים, inside term. לפני שאנחנו מתחילים לדבר על סיבובים, אנחנו צריכים להיזכר שיש דבר כזה שנקרא frame. frame שאנחנו מחזיקים אותו מהשכמות, הוא מה שמאפשר לנו להוביל סיבוב ולהיות מובל לסיבוב. אני משתמש בפריים, מחזיק אותו טוב, עושה prep לפני ועושה סיבוב. למשל, inside term, one, prep, step, נעשה את זה שוב. אותו דבר אני יכול לעשות עם יד ימין 1, 2, 3, 4, 5, 6 עוד אופציה לעשות זה ולעזוב את היד למשל 1, 2, לעזוב את היד free turn בנוסף ל-inside turn דיברנו גם על underarm לאחיזה סגורה 1, 2, underarm לאחיזה סגורה מפה יכולים לחזור לגרוף שאנחנו מכירים או לעשות כל דבר אחר שבא בנוסף דיברנו על זה שאפשר לעשות מ-underarm סיבוב גדר